החמאס והפתח כיחד ירצו יותר שלום איתנו או פחות? זאת השאלת המפתח. קודם יפנו את כל המשאבים שלהם כנגד ישראל. וזה הם התעסקו. ומי יפנה? החמאס. לא, גם הפתח. הפתח לא. הקיום שלו הייתה... הפתח זה חצי חצי. לא להשמדה מלאה של ישראל, אבל הייתה כנגד ישראל. כנגד, אם לא תעשה איתו שלום, הוא לא היה בעד לעשות שלום. החמאס אמר, אני לא רוצה שלום בכל מקרה, רוצה רק להשמיד. ועכשיו, יש להם התעסקות חדשה. תהיה להם התעסקות חדשה. ואז? ואם תהיה להם התעסקות חדשה, אז הם לא יוכלו את כל הסל חיצים, או איך שנקרא לזה, שיפנו נגד ישראל. למה לא? כי הם היו עסוקים עכשיו. תעצרי, את אמרת משהו אחר, את אמרת אם הם עכשיו מתאחדים אולי לא יהיה להם זמן לריב איתן, אבל זה לא נכון, א' כל אולי יהיה להם יותר זמן, ב' כל זה לא נושא שיחה, כי זה שיקול אחר, את אומרת אולי עכשיו הם לא יריבו איתן כי לא יהיה להם זמן, זה מה שאת אמרת, יש להם התעסקויות חדשות להם, כל כך יהיו עסוקים, איך יריבו איתן? לא, זה לא מה שאני אומרת, אני אומרת ש... אני שואל שאלה פשוטה, אני שואל שאלה פשוטה, תקחי בן אדם צדיק, תקחי בן אדם צדיק ובן אדם רשע, תחברי את הצוות הזה לצוות של שני רשעים. איך יכול להיות שארבעתם יכול להיות שיחזרו בתשובה? שלושה. כן, איך יכול להיות? כן, נכון, מה הסיכוי? מבחינה הסתברותית, מה הסיכוי? סיכוי נמוך יותר. נכון, אבל איך יכול להיות? אבל איך יכול להיות בהיגיון שאולי פתאום יושפע הפוך? זה מה אתה אומר, זה מה שאנחנו... נכון, זה מה שאנחנו שואלים. כבר מהאחוז. תסביר, תעצור. תעצור, שנייה, מה? כבר מהאחוז זה... מי לא מהאחוז? כל הארבע, אם לא ארבע, כאילו שהם לא צדיקים, יש לך צדיק, אז בכל זאת יש סיכוי קטן ש... קטן, שבקטנים, אבל רוב הסיכויים... אבל רוב הסיכויים... שיהיה רע, נכון? יפה, אבל זה לא נכון, זה לא בהכרח נכון. מה המטרה? מה? החמאס מתחילה... שנייה, מה המטרה שלהם? מה שהיה קודם, 100% מה... קודם כל החמאסניקים רצו להשמיד ובפתח 50% רצו. מה המטרה שלהם? אותה מטרה, עכשיו שעשו הצבעה, אז 70% מהזה יגידו בוא נשמיד. זהו. אז 70% יגידו בוא, 75% יגידו בוא נשמיד. זה מה שהייתה מטרה. קודם למה שהמטרה תשתנה? את. החמאס עכשיו למה הוא עושה שלום עם פתח? כי ההגדרות שלו השתנו. הוא כבר לא חושב שהוא חזק מספיק כסוריה. ואז הוא כבר לא שחור לגמרי. מה זה אומר? מה זה אומר? תסבירי. הוא משנה את הדעות שלו. הוא שינה את הדעות שלו. אז זאת התשובה. תקשיבו מה התשובה. בואו נסביר את התשובה ואחר כך תבינו גם מה איך כל אחד ואחד יכול ללמוד מזה לעצמו. אם החמאס היו, הבני האדם שבחמאס היו 100% רוע. רובוטים שתוכנתו להשמיד. אם זה רובוטים שתוכנתו להשמיד והם 100% רוע, ואתה מערבב אותם עם רובוטים אחרים שהם 50% להשמיד, 50% לא להשמיד, מסקנה יהיה צבא יותר גדול שילחם בך. וכנראה שהם גם השמידו את ה-25% שרוצים לעשות לך שלום. אבל מה היא אומרת? היא אומרת משהו נכון. החמאס, לפחות כרגע, הם לא 100% שחור. הם עד כה ביטאו רק את השחור שיש בהם. אבל גם בחמאס יש אינטרס לעשות שלום עם ישראל, אלא שהם לא ביטאו אותו עד עכשיו. אם במהות שלהם הם היו רק שחור החמאס, אז באמת אין שאלה. כי אם המהות שלהם זה רק שחור, אז איך תערבב שחור עם אפור ויצא לך לבן? אבל לא, החמאס מבחינתו כבני אדם הם 50-50 נניח. ש-50% רוצים שלום, בתוכו כל בן אדם ובן אדם, גם הטרוריסט שהולך לראות, הוא בתוכו 50% רוצה שלום, 50% רוצה מלחמה. אלא מה? שכרגע הם ביטאו 100% של שנאה. אבל זה לא אומר אבל בפוטנציאל יש להם אפשרות לעשות איתך שלום, ויכול להיות שכאשר תרבב את הכוחות מחדש, אז גם משהו בתוכה משתנה, ואז הם יחליטו, אולי אנחנו רוצים לשנות משהו בפנימיות שלנו. לא, אני לא הבאתי את הנקודה הזאת, מכיוון שהחמאס... השנייה, אני רוצה לפני, אני רוצה להסביר משהו, ברמה הלוגית, אם בחמאס לא היה פוטנציאל לעשות שלום במדינת ישראל, אז כשהחמאס מתרבב עם הפתח, אין שום אפשרות זה לא מגדיל את הסיכוי לכך שיש שלום במדינת ישראל. אלא מה? שגם בחמאס, אתם לא שמעתם בכתבה מה הוא אמר, הוא אמר נכון שאין בינם שלום שהכריזו עלינו כעל ארגון טרור, אבל אף על פי כן היו שיחות לא פורמליות, כי גם אנחנו רוצים להגיע להסדר. זאת אומרת, למרות שהוא לא רוצה להגיע להסדר פורמלי, הוא רוצה להשמיד אותך, אבל גם הוא רוצה. עכשיו, אם החמאס
לא היה בשום פנים ואופן רוצה להגיע איתך להסדר, אז אין סיכוי שעכשיו תגדיל את ההסתברות שיהיה הסדר כשהם מתאחדים. אבל גם החמאס עצמו, גם הוא רוצה להגיע איתך להסדר. אלא מה? שעד עכשיו הוא לא ביטא את זה. אבל יכול להיות שכאשר אתה ערבב את החמאס עם הפתח, יהיה שינוי ארגוני כלשהו, ואולי אז אנשי החמאס יגידו, בוא עכשיו אולי ניתן צ'אנס לבטא את הרצון שלנו להגיע לשלום עם ישראל. זאת אומרת, שאם תיקח דלי שכולו שחור ותערבב אותו עם אפור, זה לא יהיה יותר לבן. אבל אם תיקח דלי שיש בו חצי שחור חצי לבן, שזה אפור, ותערבב אותו עם דלי אחור אחר שהוא חצי שחור שחצי לבן, אלא שהחלק העליון הוא שחור, אבל בתוכו יש גם פוטנציאל של לבן, אז כן יכול להיות שיהיה לבן. זאת אומרת, כי החמאס הוא לא דלי שחור, הוא דלי שנראה כולו שחור, אבל רק מלמעלה. אבל בתוכו יש גם את הרכיבים של הלבן. יש גם את הפוטנציאל שהוא יעשה איתך שלום. לכן אנחנו אומרים שאולי עכשיו שאתה ערבב את הדלעים... אבל אפור, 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 לבן? לא, אבל זה שינה. זה, לא, אני מבין מה אתה אומר, אבל זה לא יראה שחור כמו קודם. כי אם קודם זה היה אפור וזה היה רק שחור, עכשיו, אם תערבב את ה... עכשיו אם תערבב פה את... אם חצי דלי פה הוא לבן, רק לא רואים אותו. אם תערבב אותו, אז יותר לבן יבלוט החוצה. גם זה יכול להיות, נכון? זה אפשרי, אבל השאלה כמה זה אפשרי? לפני... הפוטנציאל מה שאני טוען זה טיעון בסיסי, ואני אראה לכם גם את הנמשל. בן אדם אומר, איך אני יכול להפוך להיות אלוהים? הרי אני זה לא אלוהים. תשובה. אם במהותך היית נפרד לגמרי במהותו של אלוהים, אין שום אפשרות שתהיה אלוהים. אבל אתה לא 100% רק לא אלוהים. נכון שכרגע ביום יום 100% ממך מתבטא אני לא אלוהים. 100% ממך מתבטא נפרדות. אבל בתוכך בפנים יש גם פוטנציאל של אחדות. לכן אם ניקח אותך ונערבב אותך עם שכל של אחדות, או עם שכל אחר של שכל אחר, אז אולי זה יגרום לאחדות שבתוכך להתעורר החוצה ולתפוס את הפיקוד, לדוגמה. הבנתם? רגע, שנייה. בדוגמה של הצדיק... שנייה, אני רוצה להמשיך. עכשיו, אם יושב פרשן בטלוויזיה, ולוקח דלי אפור ודלי שחור ואומר, אתם רואים, אם נערבב, לא יצא לנו מזה יותר לבן, החשיבה הזאת משקפת את החשיבה אצל האדם שאומר, תקשיב, אני רק שחור, איך אתה אומר לי שאם אני אקרא את הספר זה וזה, אולי אני אהפוך להיות אלוהים? איך אתה אומר כזה דבר? תשובה, נכון, אבל כזה שאתה רואה רק שחור בדלי, זה לא אומר שהוא רק שחור, זה אומר שאתה רואה לו רק שחור, אבל יכול להיות שלמטה יש גם לבן. בחמאס יש גם פוטנציאל לעשות איתך שלום. בתוכך יש פוטנציאל להיות אלוהים. ולכן אם נעורב אותך בצורה של אחרת, יכול להיות שהכוח הטוב שבך, יכול להיות שמשהו במאזן הכוחות ישתנה, ואז אולי באמת יהיה רק אחדות, ואולי אז הנפרדות תהיה היא למטה. אולי האחדות תהיה הדומיננטית, והנפרדות תהיה למטה דווקא. יכול להיות הפוך. הבנתם? אבל המחשבה שאומרת החמאס הוא כולו שחור, היא מבטאת את אותם אנשים שאומרים, או את האדם שאומר לעצמו, אני בטוח להצליח להיות אלוהים. אני רק בן אדם, השכל שלי רק חושב בצורה הגיונית. אני לא יכול להפוך. מה? מבחינתו הוא רואה מלחמה, ודרך אגב אלה שאומרים החמאס הוא רק שחור, הם באמת מבחינתם רואים את האופציה היחידה כמלחמה. זה באמת האופציה היחידה, אין להם אופציה של שלום. כי אם הוא רק שחור, אין עם מי לדבר, אז נגמר, אין, בוא נלחם. מה הבנתם? תגידי, את לא הבנת? וכמובן שמי שלא הבין, שיגיד שהוא לא הבין, נסביר עוד פעם. אני שמעתי את הרעיון, ואחר כך אני אגיד מה קשה לי. שינית את זה, כי... תעצור, תעצור. אני לא שיניתי, אני אמרתי את האמת. הוא קודם אמר שזה רק שחור. וזה נראה הגיוני. ברור ששיניתי את זה. אבל כי יש אנשים שכלפי חוץ נראה להם שהחמאס הוא חמאס. אבל הוא עד כה ביטא את רצונו להיות חמאס. אבל בתוכו כבן אדם, ברור שהוא רוצה, אין לו מה, יש לו אינטרס להריב איתך, גם הוא יש לו את האינטרסים שלו. שנייה, את. לא, תסבירי, תברי על זה את. אוקיי, אז מה שאמרנו, שהחמאס כביכול ייצג את הרע המוחלט. נכון. הפתח ייצג את החצי טוב, חצי רע עד היום. אבל שכחנו להזכיר שהפתח... ואם זה באמת היה ככה, אז באמת אין שום אפשרות. אם זה רע מוחלט, אז אין מה לעשות איתו. אז אין שום אפשרות שעושה אתך שלום, כי הוא במהותו רע מוחלט. ואז בכלל לא היינו גם בהתלטות, כי היינו יודעים שהוא
שבורה מוחלט, היינו מתנהגים כלפיו. ולמה יש התלבטות? יש התלבטות מכיוון... לא רק כלפיו, גם היינו מתנהגים כלפי הכוח הטוב והרע שמתערבב איתו. כן. אז למה בכל זאת אנחנו מתלבטים? אולי הם יכול להיות רע מוחלט. נכון, אז למה בכל זאת אנחנו מתלבטים? עכשיו, מה שקורה, שהפתח כחצי טוב, כחצי רע, נהיה איתנו מדעים לזרע שלום גלויים. לעומת זאת, החמאס עד כה נהיה איתנו מגעים סודיים או... גם אם הוא לא נהל, אבל כפוטנציאל הוא יכול לנהל. כפוטנציאל הוא... גם אם הוא לא נהל. אל תתלי את זה בנהל. כפוטנציאל הוא יכול לנהל. לא, לא, אני אמרתי כי ברמה העובדתית זה קרה, אבל לא בגלל זה הטיעון נכון. הטיעון נכון גם אם הוא לא נהל. אוקיי, ועכשיו מה שקרה, שקרה עם גורם חיצוני שהשפיע על האינטרסים של החמאס, לחבור לפתח. ומכיוון שהוא עכשיו חובר לפתח, יוצא שהצד שעד הכה היה חבוי ולא דומיננטי, יכול לצאת לגלוי, כי עד כה הוא נראה לנו רק כרב, שולט על טוב. מה החידוש שהתחדש? מה התחדד? שהטוב כבר היה קיים שם. כי אם באמת החמאס היה רק רע, אז לא הייתה התלבטות בכלל. אבל הוא לא רק רע. אם החיים היו רק רעים, אז ברור שאין לך שום סיכוי. אבל בתוך רק נפרדות, זאת אומרת, הנה, רק נפרדות, שולחן, קיר, יש שם גם אחדות מאחורה. אם כך, מלכתחילה, הוא היה אפור. אבל איך אתה יכול לקבל דן אחת אם כך, זו שאלה אחרת. לא, כי רגע, תעצור. תעצור, תעצור. עצמת לב, מה שאת אמרת זה מה שהוא שאל, הוא אמר, רגע, אבל אם זה ככה מלכתחילה, זה רק אפור, אז הוא אמר, לא, אבל למה אתה אומר שיש גם לבן, למה אנחנו רואים רק שחור? מאיפה מביאים הנחת יסוד שיש שם לבן, שאתה רואה רק שחור במשך מאה זמן? אתה שואל שאלה נכונה, חבל על הזמן, עכשיו תקשיב שנייה. מה הוא אומר? על מה הוא מדבר עכשיו? הוא אומר, רגע, אבל אני מהרגע שאני זוכר את עצמי קיים, אני זוכר שחוויתי שזה אני וזה לא אני. איך אתה פתאום אומר לי שאני יכול לחוות שהכל אחד? מתי שאני זוכר את עצמי? 100% מהזמן, אני אומר, זה אני, זה לא אני. אני תמיד חווה נפרדות. עד כדי כך שהוא עוד יסיף ויגיד, לא רק ש100% מהזמן אני חווה נפרדות, אלא שאני אפילו לא יכול לדמיין אחדות. לא רק שאני רק, לא שאני רק 100% מהזמן חווה נפרדות, אלא אני אפילו לא חווה אופציה, אני אפילו לא יכול לחשוב על אופציה שאני זה אני ולא אני בזמנית. לא יכול אפילו לחשוב על זה. מסקנה, נגזר דיני לנצח להיות בנפרדות. אלא מה? כשאתה מגדיל ראש, אתה מסתכל פנימה יותר, ואתה אומר, לא. אבל מה זה הוא ש100% רוצה להשמיד אותי? הוא בן אדם. יש לו גם אינטרסים, יש לו גם שיקולים, יש לו גם רצונות. זה לא שמחויב המציאות. זה לא מחויב המציאות שהוא ירצה להשמיד אותי. זה מחויב המציאות שהוא ירצה להשמיד אותי, או אפשר יהיה מציאות. אפשר יהיה מציאות. אז אולי עכשיו האופציה שהוא, לא ירצה, שהוא רוצה לעשות איתי שלום, אולי היא תתבטא. זה לא מחויב המציאות שאני תפוס את המציאות בשכל שלי כפי מה שאני תופס אותו עד כה. זה רק אפשרי המציאות. זה שהשכל שלי אומר ככה זה נכון.